ריחי, אני רוצה להגיד שתי מילים. מי הוא דוד ריחי? לא בשבילי, אלא בשביל כולם. עד שהיה דוד ריחי, עד שהכירו אותו, לא עד שהוא היה, עד שהכירו אותו בהיקף רחב, במסורת החזנות הספרדית, היה חזן מרוקאי, חזן עיראקי, חזן פרסי, חזן קורדי, לכל עדה עיראקי, כל עדה היה את הנוסח הייחודי שלה. הראשון, לא הראשון בפועל, אלא הראשון בהיקף, שבעצם הלחין את המושג הזה, החזנות הירושלמית, שכוללת בתוכה את כל הסגנונות שהזכרנו, עם מוזיקה שמושפעת גם מנוסטלגיה, גם ממקורות ערביים, במזרח התיכון, גם בצפון אפריקה, הראשון שעשה את זה, והצליח לא רק לעשות את זה, אלא בעצם להתוות לדור שלם את הדרך הזו, זה היה רבי דוד ריחי, זיכרונו לברכה. בהמשך הערב, יחד עם...